היי שלום, ברוכים הבאים לעוד סרטון מבית קומפיוטר גיא. היום אנחנו נטפל בבעיות המחשב האיטי כפי שנראה בבלוג באחד המאמרים שהעלינו. בעיות שאנשים הכי מתלוננים זה שהמחשב איטי, לא משנה כמה ליבות יש לו, ובאמת היום יש מחשבים מאוד מהירים, במיוחד הכונני SSD שמטיסים את המחשב, כל מחשב איטי בקלות נהפך למחשב מהיר, אבל עדיין צריך לעשות כמה דברים כדי לתחזק אותו, כדי לשמור עליו תמיד, איך נקרא לזה, קליל ומהיר. אז כמה דברים שכן כדאי לנו לעשות כדי לשמור על המחשב מהיר ככל הניתן, שתמיד נוכל ליהנות ממנו כל הזמן. נתחיל מהסעיף השישי דווקא, כניסה להוספה והסרה של תוכניות. בהתחלה לוח בקרה, הוספה והסרה, אוקיי. רובנו יודעים איפה זה, זה בהתחלה. קונטרול פאנל או לוח בקרה. ויש לנו פה את הוספה והסרה של תוכניות או uninstall program. ופה אנחנו יכולים לראות את כל התוכנות המותקנות אצלנו. אם אתם רואים טולברים, דברים שאתם לא צריכים, דברים ישנים, משחקים ישנים, כל דבר שבא לכם אתם יכולים למחוק מכאן. למשל אם לא בא לי את הפיירפוקס, אני יכול למחוק אותו. אבל אני מאוד אוהב את הפיירפוקס, אז אני לא אמחוק אותו. זה בגדול. יש פה גם פיצ'רים. תוספות, התקנות, דברים, שירותים לווינדוס. למשל, פה אפשר למחוק את הווינדוס אקספלורר, דרך אגב. וכל מיני דברים שנותנים לנו שירות תחת ווינדוס. בדרך כלל, רק למי שבאמת מבין, יכול למחוק דברים או להוסיף דברים מכאן. וכאן נמצאים העדכונים שיש לי, דברים שהתקנתי. המחשב הזה היא התקנה די נקייה של ווינדוס, די חדשה, די הרבה עדכונים. זה בגדול. אם אתם לא מצליחים להגיע ללוח הבקרה, אתם לא מוצאים אותו, אם יש לכם פשוט ווינדוס אחר, ווינדוס 8, ווינדוס XP או משהו כזה, אז זה פשוט נלחץ על כפתור הווינקי, כפתור החלונות במקלדת ו-R ביחד. ווינקי R יפתח לנו את הכפתור run, ופשוט נכתוב קונטרול, אוקיי? קונטרול, ויקח אותנו ישירות למסך לוח הבקרה שלנו. אוקיי, דבר נוסף, פקודת MS config, זו פקודה מאוד חשובה. נחזור לווינקי R ונקיש את MS config, הנה, יש לי את המוכן. Enter, ופה אנחנו יכולים לראות כמה לשוניות. יש לנו את ה-General, הפעלה של המחשב, הפעלה נורמלית של המחשב, טעינה של כל הדרייברים וכל השירותים. פה זה דיאגנוסטי, יותר לעניינים של בדיקות ודברים מהסוג הזה. ופה יש לנו הפעלה סלקטיבית, דברים מסוימים שאתם רוצים להפעיל בהפעלה של המחשב. כאן לשונית הבוט, זו לשונית של ממשק גרפי שיש לכם בהפעלה של המחשב. יש אנשים שיש להם שני מערכות הפעלה. למשל ווינדוס 7, ווינדוס 8, סתם לצורך העניין, או סתם ווינדוס 10. ופה אני יכול באמת לערוך ולשנות דברים, מה שאני רוצה מכאן. לא ניגע בזה כרגע, לא בדיוק קשור לתחזוקה של המחשב. פה יש לנו את השירותים, הסרוויסס, דברים שעובדים לנו, או לא עובדים, או לא רצים במחשב. מלא שירותים, למשל, בוא נראה מה יש לנו כאן, משהו מעניין. Remote Desktop Configuration, יכול להיות שליטה מרחוק של המחשב, והוא במצב של running, אם אני רוצה לבטל אותו, פשוט מוריד את אבי, והוא מתבטל לי. הסטארט-אפ, זה אזור מאוד חשוב. האזור הזה, זה הלשונית שנמצאת כאן למטה. כל מה שעובד לי בשורת המשימות ורץ לי בזיכרון הנדיף שלי. אני יכול להוריד את זה, אני יכול להפעיל את זה. אם תשנו או תפעילו דברים, זה יכול לפגוע בקובץ עצמו, אבל בדרך כלל זה לא יעשה שום דבר אם תורידו אפילו את כל אבים. זה לא ימנע מהמחשב להיטען, בוודאי. אם אתם רוצים שיש דברים מסוימים שאתם לא רוצים להפעיל בהפעלה של המחשב, אז אתם פשוט מבטלים את זה. והוא פשוט לא ייראה לכם בשורת המשימות. נורא כדאי. הטולס, זה אזור מאוד נחמד.
פה יש לנו כל מיני נתונים וקיצורי דרך לדברים בווינדוס. למשל, פה ניתן לי מה יש לי במחשב, את המידע עליו. פה אני יכול UAC, אני יכול לשלוט על מתי המחשב יתריע לי אם קורים שינויים במחשב. כן, אני יכול לעשות תמיד שיודיע לי, יותר דפולטיבי, או בכלל שלא יודיע לי על שום דבר, על שום שינוי שקורה לי במחשב. פה אני יכול לפתוח לי אינפורמציה על המחשב, וכאן אני יכול לפתוח את יומן האירועים. זה גם דבר די נחמד. יומן האירועים נותן לי מידע על כל אירוע שקורה במחשב. היומן הזה יכול להתמלא בטירוף, אוקיי? אני בדרך כלל משתמש בו, אז כרגע הוא ריק. הוא יכול לתת לי ארורים מסוימים, דברים שקרו, למשל הנה פה לא בוצע איזה עדכון מסוים, ובבחינת ההבטחה קוראים כל מיני כניסות, יציאות, דברים מסוימים שאתם יכולים להסתכל. אתם יכולים גם למחוק את זה, קליק ימני ו-clear log, אוקיי, clear log, אני יכול לשמור את זה, אני יכול למחוק את זה. הנה פה הוא כתב לי, the audit log was clear, אפילו נתן לי אישור שכזה, שהלוג שלי נוקה. אז גם אחד לוג clear. אוקיי. ואתם יכולים גם קיצור דרך להוספה והסרה, זה גם נחמד. ועוד שלל דברים שיכולים לעזור לכם לתפעול של המחשב. דברים נוספים, אנטיווירוס, יש כל מיני סוגים של אנטיווירוס, אנחנו נלך על אנטיווירוס חינמי שהוא אווירה, יש ברור בוודאי עוד מלא אנטיווירוסים מעולים, נורטון, קספרסקי, נוד 32, שזה אסט וכולי וכולי, יש המון תוכנות אנטיווירוס מעולות ומצוינות, אבל זה חינמי אז כדאי לך לבדוק אותו. עוד דברים מסוימים, תוכנות שאתם מתקינים, כמו למשל התוכנה הזאת, IOBIT System Care. התוכנה הזאת היא תוכנה מעולה, יותר נכון זה סוג של חברה שנקראת IOBIT, והחברה הזאת מפרסמת לעצמה כל מיני תוכנות. בואו ניכנס אליה. אוקיי, IOBIT, חיפוש של IOBIT בגוגל ייתן לנו את IOBIT. ניכנס אליו ונראה את התוכנות שהיא מפרסמת, מוכרת. יש לנו פה את Advanced System Care שהיא תוכנה מאוד נחמדה של תחזוקה של המחשב, מוחקת קבצים זמניים, מסדרת את מסד הנתונים וכל מיני דברים מסוימים, נורא נחמדה. זו הגרסה הפרו שלה, ויש לנו פה את ה-Driver Booster, זו תוכנה ממש מעולה. יש לה התוכנה הזאת, מה שהיא עושה, היא פשוט משדרגת לכם ומעדכנת לכם את כל הדרייברים במחשב. מעולה, הרבה אנשים משתמשים בה, די פופולרית. סמארט דפרג, זה איחוי של המחשב. יש גם איחוי של הווינדוס מובנה. אנחנו פשוט נלך למחשב שלי ומקש ימני על כונן C או כל כונן שאתם רוצים לאחות, מאפיינים, כלים ואיחוי עכשיו. מצב האיחוי, אפשר לנתח את הכונן שאני רוצה, ניתוח ולעשות את האיחוי. אני יכול גם לקבוע מתי איחוי יקרה, בימים מסוימים, בזמנים מסוימים. למשל אצלי זה כל יום רביעי קורה האיחוי באופן אוטומטי. בכל אופן, מה עושה האיחוי? האיחוי הוא פשוט מסדר את הקבצים, ממש בגדול, מסדר את הקבצים כדי שהדברים יעבדו באופן נורא קליל, וכדי שנוכל לשלוף אותם מהר יותר. ממש בגדול. ומה שהוא עושה גם, הוא גם מפנה מקום במחשב. אז זה האיחוי. אפשר גם להוריד איחוי משלהם, או הם טוענים שהוא יותר חכם, שווה לבדוק. דברים עוד מסוימים שרציתי להגיד, כן נכון, לגבי IOBIT, לפעמים שמתקינים רק את ה-System Care, היא אוהבת גם להגיד לך, אתה רוצה גם להתקין את ה-Driver Booster, אתה רוצה גם להתקין את ה-Smart Defrag, אתה יכול לבחור להתקין את זה, אבל אם לא בא לך להתקין, פשוט צריך לסמן. יש בה הרבה תוכנות שבאמת צריך לשים לב מה אנחנו מתקינים. לשים לב, ללחוץ Next, לראות. יש לפעמים מצבים היום שהם ממש
ממש מתחכמים, אומרים אתה לא רוצה להתקין, אתה צריך לרשום decline, או לרשום שאתה לא מסכים לזה, ובאמת צריך לקרוא לפני שאנחנו עושים דברים מסוימים במחשב. אז זה בגדול, הנה כאן גם רשמתי את האיחוי של המחשב, נורא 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 נחמד, מייצר סדר קבצים, מפנה מקום, משפר את מהירותו. אוקיי, אז תודה רבה שהייתם איתי בעוד סרטון של קומפיוטר גיא. תודה רבה, בהצלחה, להתראות.